צובב, צובבים, צובבו! רגליים. צובב, סע! לא חשוב ככה, נו. עוז, צובב אותו, עוז, צובב את העומר. אם תרצו לרדת, יא מפגרים, מה תעשו? מתעקם, יא בן. עוז, צובב, עוז. איזה צובב, הם מפחדים נראה לי ליפול. אתה כאילו מצטרף? אני דואג שאתה לא נופל. עכשיו, מה אתה עושה? עזרה עם הרגל? אני יודע, אתה אידיוט. בוא, אני אוריד את העיניים. ינון, תקל עליי. יואו! אומייגאד, עומר. עומר סיבב את זה! אני עדיין... למה? ינון, אתה מסכים? אני עשיתי סיבוב של